אני עכשיו תדרכתי את השגרירים. הציפייה של ישראל זה גינוי חד משמעי לחיזבאללה, הטלת סנקציות נוספות על חיזבאללה, גינוי ודרישה מממשלת לבנון להפסיק את מתן האשראי שהיא נותנת לשימוש בשטחה להתקפות נגד ישראל. כל זה יעלה בכינוס הקרוב של מועצת הביטחון לדרישתה של ישראל. זה צעד חשוב שמשלים, צעד מדיני ודיפלומטי חשוב, שמשלים את המאמץ המבצעי הנדסי שלנו לשלול מחיזבאללה ומאיראן את נשק המנהרות. תודה רבה.